אפשר להתחיל. וואו. טוב, אני מתנצל, אנחנו היום מתחילים באיחור של 10 דקות, אני לא אחזור על הסיבה, אבל לפני 25 דקות אני הסברתי לנתנאל ולמי שהיה לפני 6. היום זוהי פגישה מספר 164 של קבוצת הלימוד שלנו Learn Yiddish and Yiddish Literature Online מטעם מפעל דוב סדן באוניברסיטה העברית. אנחנו ממשיכים לקרוא את הסיפור של חיים גראדה, זיידס ואייניקלך, ולפני שנתחיל אני צריך רק דקה אחת כדי לספר לכם שדבר שעשיתי באוקטובר כמעט ושכחתי, אבל מכיוון שיש לי פה טייפ איפה שאני מקליט תוכניות מחקר, אז לחצתי על כפתור ושמעתי שבאוקטובר 2001 אני הקלטתי רשימה של 12 טקסטים מספרות יידיש, שאני רוצה בעתיד, אם בכלל זה יתאפשר ויהיה לזה תקציב, אני רוצה להפוך את הטקסטים האלה לסרטים מאוירים מספרות יידיש. אני לא אחזור על הרשימה, אבל אני כן אגיד שאחרי 3 טקסטים שביחד עם רותי זקוביץ' תרגמתי לעברית לצורך הדיבוב בסרטים עתידיים, אם בכלל, הסרט הרביעי ברשימה, ושכחתי שככה חשבתי, זה יהיה זיידס ואייניקלך של חיים גראדה. ובפגישה הקודמת אני הזכרתי את זה, שלדעתי הסיפור הארוך הזה, זיידס ואייניקלך, הוא טקסט אידיאלי לעשות ממנו סרט מצויר. אם אני אזכה או אתם תזכו לראות את זה אי פעם, אינני יודע. אבל הכל מתחיל בתוכניות, בתקווה לעתיד ופעולה לקראת המימוש. בינתיים שלמה הוא זה שעוזר לנו לנסות להזכיר לשר התרבות חיליק טרופר, ששלמה ואני הגשנו לו בקשה לתמוך בפרויקט של סרטים מאוירים, הגשנו לו ביד את הבקשה, ועד היום לא קיבלנו תשובה. שלמה, מה עוד אפשר לעשות? אמרת לי שאפשר להשתדל. פניתי לגברת הזאת שוב, והיא פנתה עוד, אני לא יודע, אני צריך לפנות אליה עוד ולהציק לה. מעבר לזה, אין לי... תזכיר לי, בסדר, תזכיר לי את שמה בבקשה. שמה... אם אתה זוכר. לא, אני זוכר, אבל זה ברח לי עכשיו. לא, לא חשוב, אני באיזשהו מקום. שמה רינת... אני אמצא את זה, רשמתי באיזה מקום. היא קרובת משפחה של... רינת גלרון. כן. עינת גלרון. רינת גלרון בסדר. היא בת אחי. כן. בת אחיך. עינת גלרון, אני אשקול בשבוע הבא, כשאשתחרר מהטראומה עם הפקולטה, אני אולי אכתוב לה בעצמי, כן? אבל בשביל זה אני צריך את האימייל שלה. האם, שלמה, יש לך אימייל שלה? אני חושב שכן. ויאיר, יש לך אימייל שלה? מה? יש לי את האימייל שלה. אני אודה לשניכם, אם תוכלו לשלוח לי את האימייל, כל אחד בזמנו,
ואני אתקשר אליה אישית, כן? ונעשה עוד ניסיון לקבל תשובה משר התרבות והספורט. בסדר? בסדר גמור. בינתיים עכשיו, יאיר. ראיתי אותו בכמה רעיונות בטלוויזיה. גם אני ראיתי אותו ושמעתי אותו, אבל לא בעניינים שלנו. יאיר, אמרה לי טובה, שאתה שלחת משהו לכולם על האנתולוגיה הזאת של רצח עם, על השידור בזום, זה נכון? לא שלחתי שום דבר. לא שלחת שום דבר? לא. אז אני לא הספקתי להבין מטובה, מישהו שלח, האם מישהו מכם קיבל או רק אני? את ההקלטה של ההשקה של האנתולוגיה על רצח עם. מישהו מכם קיבל? לא. לא, אז זה רק אני קיבלתי. טוב, אני לא הספקתי לברר את זה. טוב, אז אנחנו מתחילים להמשיך עם הסיפור של חיים גראדה. נתנאל, אתה מעלה על המסך? כן, רק רגע. אנחנו בעמוד 14. אני לא זוכר, אני אבדוק רגע, זה כתוב לי. כן. אם מישהו זוכר הוא כמובן מוזמן להגיד. מישהו זוכר איפה גמרנו, לכם יש הרי גם הדפסה, או אם הדפסתם מתוך מה ששלחתי לכם, אולי מישהו סימן את המקום. אני לא הייתי בשיעור האחרון, אז אני לא יודעת. לא, בלה לא יכולה ביום שני קראתם את גראדן? ודאי. אוקיי. כן, כן. יאיר, אתה לא, ביום שני, אני זוכר מה היה. ביום שני אנחנו קראנו את הגרויסה ורטרבוך. נכון, סליחה בלה. אנחנו ביום שני לא קראנו את גראדה, כי את שלחת לכולנו את הגרויסה ורטרבוך, וכל השיעור עבר על העניין של הפרפיקס אויס, ככה שאנחנו עצרנו לפני 2 שיעורים. אוקיי. כן. אז את לא הפסדת את גראדה. אוקיי, ואני אכנס ליוטיוב, אני רוצה לראות את השיעור הזה. כן, כדאי. אנחנו לא טיפלנו בכל ערך, כי אנחנו בחרנו לנו ערכים רלוונטיים, כי זה היה הרבה חומר, אז בחרתי כמה ערכים ביוטיוב, עוד לא העלו אותו, היום בדקתי, אבל יעלו אותו. אוקיי. ואם אני רוצה להגיד 2 מילים על השיעור שעבר. בגלל הטראומה של אתמול, אני שכחתי שזה היה הכל עם מה שבלה שלחה. אנחנו ביום שני, מי שהיה, למדנו להשתמש בגרויסר ורטרבוך פון דר יידישער שפראך. וכדי לדעת להשתמש בו, צריך לתרגל, וזה מה שעשינו ביום שני. ואני מלא התפעלות על השיטה של יודל מרק, והיא מאוד מאוד ייחודית. אין מילון אחר ביידיש שיש בו התכונות הדידקטיות, מכיוון שהמילון של יודל מרק, דר גרויסר ורטרבוך פון דר יידישער שפראך, הוא מילון שמתרגם ומסביר מילה לא במילה אחרת, כמו בדרך כלל מילונים, אלא שא' כל מילה מוסברת ביידיש. זה מילון יידיש ביידיש. ובשביל זה צריך מיומנות להבין יידיש, ולכן אני לא מיהרתי להביא בפניכם. אבל כיום אתם כבר עם קצת עזרה, במקום לתת לכם
לתרגם את ההסברים ביידיש, אני מתרגם, ואז זה נעשה יותר נגיש. אז א', כל מילה מוסברת ביידיש. ב', כל מילה, או כמעט כל מילה, מובאת עם ציטוטים מתוך 750 תולדות הדפוס ביידיש. אני מזכיר לכם, 233 אינטלקטואלים ואנשי ספר הריצו כרטיסיות ליודל מארק במשך המון שנים, והוציאו ביטויים עם הציטוטים. זה הכל כלול במיליון הכרטיסים הנמצאים במרתפי הספרייה הלאומית, ושחלק מהם, כמו שסיפרתי לכם, מתגוללים על הרצפה ונשים דורכים עליהם, כי אין באוניברסיטה העברית מישהו שמבין את החשיבות של תרבות יידיש בת 1000 שנות הדיבור ו750 שנות הדפוס. דבר שלישי, אני חוזר, דבר ראשון, ההסברים הם ביידיש. דבר שני, כל מילה כמעט באה עם ציטוטים מתוך הספרות המודפסת ביידיש. זה דבר שני. דבר שלישי, לכן ביקשתי מבלה לשלוח לכם, כי הפרפיקסים האלה, במקרה שלנו הפרפיקס אויס, יש לו יותר ממשמעות אחת, תלוי לאיזה פועל מדביקים אותו. ובמה שבלה שלחה בשני עמודים מתוך המילון, יש לפחות 4 מובנים שונים של הפרפיקס אויס, כאשר מדביקים אותו לפועל כזה או לפועל אחר ביידיש. וביקשתי מבלה לשלוח, והיא שלחה, וביום שני ניסינו לתרגל איך להבין את המילון על סמך המילים הפועלים שמדביקים להם את הפרפיקס אויס. זה לא עשינו אף פעם, רק ביום ראשון, בפעם הראשונה. אם אנחנו נמשיך את הפגישות האינטראקטיביות מעבר לשבוע הבא, למה אני אומר אם באלף? אם נמשיך, אז אנחנו נעשה עוד ניסיון עם פרפיקס אחר, איפה שיש יותר מ4 משמעויות שונות, יש פרפיקסים שיש להם 5, 6 ו7. למה אני אמרתי אם נמשיך? ואני עכשיו מדבר על זה, ותבינו מיד למה, לפני שמתחילים להמשיך עם גרד. בשעה טובה נתנאל מתגייס בסוף אפריל. אבל לפני הגיוס שלו הוא צריך זמן מספיק להתכונן למפנה חשוב כזה בחיים של כל צעיר במדינתנו. ולכן נתנאל הודיע לי, שהוא יוכל להמשיך ולנהל את הזום שלנו עוד פעמיים, ביום שני ויום חמישי הקרוב. וזאת תהיה הפעם האחרונה, לפני שהוא הולך להתגייס, ואנחנו כולם מאחלים לו, כשהוא יחזור מהגיוס, אם יהיה לו זמן, ואחרי שהוא יחליט את דרכו, תמיד נשמח לקבל אותו, גם לקבוצת הזום, וגם אם הוא יוכל לניהולה. אבל לאור, זה נכון נתנאל מה שאמרתי? כן, כן. אוקיי, אז לאור מה שאמרתי זה אתה, זה ברור שמבחינה מעשית, ואני אומר את זה כעובדה, לא כשום דבר אחר,
אחרי יום חמישי הקרוב, אם לא יהיה מישהו שיוכל לעזור לי למלא את התפקיד של נתנאל, אז לא אוכל להמשיך, אף על פי שאני מאוד רוצה להמשיך ולהתנדב, אז יש לנו שבוע, כן? אני לא מציע לשלמה, כי אני מבין שבשבילו זה יכול להיות מאמץ מעבר למה שנחוץ לו כדי להתאושש. אני לא מציע ליאיר, כי אני מרגיש שזה יהיה בשבילו מאמץ שזה מעבר למה שאני רשאי לבקש. אלון, אני לא מציע לדניאל, מכיוון שאני מבין שדניאל, שגם ככה קשה לו לקרוא, אז להוסיף עוד משימות נוספות, זה מעבר למה שאני יכול לבקש. אני לא מציע לבלה, כי אני יודע שהיא עסוקה, כן? בקושי היא מצליחה להשתתף, אבל עניין הנכדים זה, אומנם גרדה זה גם נכדים, אבל זה רק דבר מקרי. ואז אנחנו נמצאים במצב, אני גם לא מציע לאפרים, כן, ברקוביץ', כי הוא כבר עשה את זה, והוא אדם מאוד עסוק, והוא כבר מנדב לנו איך קוראים לזה, את הזום, כן, על חשבונו. אז זה המצב, כן. אז אני רק מקווה שבמשך השבוע הקרוב אני אמשיך לחשוב מה הפתרון האפשרי, אבל אני רק מודיע כדי שנדע איפה אנחנו נמצאים. אם לא יימצא פתרון אחר, אז אני מקבל על עצמי את הדבר הזה, ואני אנסה למשוך או לסחוב את העגלה הזאת, ונראה איך הדבר הזה יסתייע. שלמה, אני מקבל את הרצון הטוב, וגם את הניסיון שלך, אבל יש לנו שבוע, אני מבטיח להשתדל גם בשבוע הזה לראות מה עוד אפשר לעשות. טוב, אז אנחנו, האם מצאנו איפה לפני שבועיים עצרנו? כן, אני חושב שעצרנו ממש בתחילת הפסקה השנייה, בעמוד 4. אני חושב שזה... 14. לא, 14, כן. עמוד 14, איזה שורה מלמעלה? תחילת הפסקה זה... 1, 2, 3, 4, 5... 11 שורות מההתחלה. אוקיי, אז עמוד 14, שורה 11, אבל נתחיל מהפסקה של אותה השורה. זה ממש תחילת הפסקה. אוקיי. נתנאל, בבקשה. כולם רואים את המקום? כן. כן, האמת שלא צריך להגיד כולם, אלא הכל. כי כולם זה כל הם. הכל זה כולכם. אוקיי. אוקיי. Ganzen Sommer guckt die Sonne rein durch die Fenster in alle Winkeln. Sie fällt nicht keiner von die Shishim, was wart auf ihr Mechai Diker. Mechai Diker? Mechai Diker, כן. עד פה. לא, רק מילה אחת. תמשיך. ורמקייט. ורמקייט. אוי, עיר מחי דיקה ורמקייט. כן. 3 מילים, תחזור ביידיש ואז ננסה. כן. הגנצן זומר, כל הקיץ. כל הכבוד. רגע,
נתנאל, רק התחלת ללמוד יידיש, מאיפה לך לדעת לתרגם את המשפטים האלה? תסביר. זה אחד קל. אבוילר בוכר, יחיאל. אני תמיד, כשאני מזכיר את נתנאל, אני אומר, כדי לאפיין אותו, למי שלא מכיר אותו, אני אומר, הוא לומד מהר. וזוהי תכונה, רבותיי, הלוואי על כולנו. הלאה. guckt die Sonne rein durch die Fenster. תראו. אני זוכר שכבר שאלתי מה זה קוקט, אבל אני אשאל שוב כי שכחתי. מה זה קוקן? כמו באנגלית to look. אבל רגע נתנאל, מהו הפועל במה שקראת? קוקט? זה רק חלק. יש פרפיקס, דניאל. יש פרפיקס. תמיד כשאני שואל מהו הפועל, הרמז הוא שיש פרפיקס, כן? אני מנחש שהרעי... נכון. אז תגיד לנו מה שם הפועל, תעשה מזה שם פועל מלא. הריין קוק. הריין קוקן. כן. כי כל שם פועל נגמר בנון, באינפיניטיב. הריין קוקן. מה לדעתך יכול להיות הריין קוקן? השמש. לא, הפועל, תתנו לנתנאל לבד. מה משמעות המילה הריין קוקן? מסתכלת לבדה. מה זה הריין? לבד. לא, זה אליין. אליין זה לבד. נכון. הפרפיקס הריין, חבל שאין לך מחברת של הפרפיקסים שלמדנו, כן. אז היום אני בדיוק סיימתי כאילו אני עדיין בישיבה, אבל היום סיימתי את הישיבה באופן רשמי, אז אני החזרתי כבר את כל הדברים שלי הביתה יחד עם מחברת. רגע, את המחברת החזרת? בוודאי, עד שאמא שלי באה לקחת את כל הספרים והמצעים והבגדים. רגע, נתנאל, אני רוצה להבין. הרי זה היה לימוד של שנינו באופן פרטי. אמת. אז את המחברת אתה לא לקחת איתך? זה עכשיו בבית שלי. בבית, לא בישיבה. הבנתי. זאת אומרת, בישיבה אני לא משאיר כלום. אוקיי. בטח לא דבר כזה, מה? טוב, הריין קוק להסתכל פנימה, אז עכשיו תנסה לקרוא עוד פעם את 3 המילים ולהסביר. כן. guckt die Sonne rein durch die Fenster. זהו. אז כל הקיץ, השמש מסתכלת פנימה דרך החלון. כל הכבוד. הלאה, עוד כמה מילים. In alle Winkeln. תרגום. בתוך כל... טוב, נגיד, כן, בתוך כל וינקלן. בתוך כל הפינות. בכל הפינות. השמש כל הקיץ מסתכלת בכל הפינות בתוך בית המדרש, דרך החלון. פינות זה לא אנקל? כאילו פינה זה... אנקל זה לא יידיש. לא. וינקל זה פינה, ביידיש. אוקיי. הלאה. 2-3 מילים שקראת? כן. ציספלטנית. תראו. אני לא יודע מה זה צי. אוקיי. האם מישהו יכול לעזור לנתנאל להסביר לו שכל פעם שמופיעה המילה צי בראש משפט, מה זה אומר? האם. אם? לא שמעתי? האם. כל פעם, נתנאל עוד לא יצא לו לדבר על זה, כן? כאשר משפט שמתחיל בצי, זה מילת שאלה. האם? האם או אם? כן. אז האם ספלט זה מרגיש? לא, ספילט. פילט זה מרגיש. ספלט זה אספלט, חסר. ספלט זה משהו שחסר. האם חסר, כן? האם לא חסר, כן? ספלטנית. נכון. קיינר פונדיקשישים. כן, קיינר פונדיקשישים, עד כאן. אף אחד מהקשישים. כן, האם לא נהדר אף אחד מהקשישים? עוד כמה מילים? וסווארט אויף עיר מחיידיקר ורמקייט. ורמקייט. כן, וסווארט. כן. איזו מילה?
לא. מה? וורט זה מילה. תראו, ביידיש פתח וקמץ משנים את המילה ואת המשמעות, זה משהו אחר. ורטן זהו הפועל. ורטן, מי יכול לעזור לנתנאל מה זה ורטן? לחכות. להמתין. לחכות. אז השמש מסתכלת, אם לא נהדר מישהו מהקשישים, ווסוורט, קשיש או הקשישים, ווסוורט שמחכה, כן, בתוך בית המדרש, כן? כן, אופיר מחיידיקר. אוי פיר מחיידיקר ורנקייט. אם לא חסר איזה קשיש שמחכה, אויף, מחכה לוורנקייט, לחום מחיי הנפשות של השמש. מה אמרת, יאיר? החמימות שמחיית הנפשות, כן. כן, נכון. טוב, דיברנו בשיעור הקודם על זה, ורם. זה היה ורם, שזה מחמם במידה מתמדת. נכון, נכון. שלמה, המשפט הבא. ביסלקווייז? לא, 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 לא. כף ביידיש איננה כף בעברית. נקרא עוד פעם את המילה. ביסלקווייז? כן. Fangt sie an kommen später und geht weg früher. ביסלקווייז, fangt sie an kommen später und geht weg früher. תחזור על 2-3 מילים ותתרגם. ביסלקווייז, אני לא יודע מה זה, אבל בינתיים אולי. אני מנחש. לא, רגע, שלמה. אני מנסה לפתח את הדמיון האסוציאטיבי שלך ושל כולכם. מה זה אביסל ביידיש? מעט. מעט. עכשיו, כאן המילה אביסל, כן, מנוסחת כאדברב, כתיאור איך פועל נעשה. הסיומת וייז אומרת כיצד המילה ביסל פועלת כתואר הפועל. ביסלקווייז, לאט לאט, קצת. הלאה? פאנקט זי, היא מתחילה? לא, רגע. פאנקט זי און, מהו הפועל? פאנקט און. כן, זה פאנקט און, אבל תעשה ממנו שם הפועל. אונפנגן. אונפנגן. מה זה אונפנגן? להתחיל. יפה. עכשיו תראו, אני כל הפגישות שלכם מנסה להסביר כיצד פרפיקס שמדביקים לפועל מוסיף לו משמעות. ההסברים שלי הם הסברים שלי. זה לא כתוב בשום דקדוק. בדרך כלל, לשביעות רצוני, אני מצליח לקשר בין הפועל השלם לבין ההדבקה של הפרפיקס. לפעמים אני בעצמי לא יודע איך הפרפיקס משנה. בואו ננסה לבדוק כאן איך הדבר בנוי. יש לנו הפועל פנגן, ויש לנו הפרפיקס און. לפני שאני אמציא את ההסברים שלי, האם מישהו יכול לנחש למה להדביק און לפנגן הופך להתחיל? יאיר, מה אתה אומר? פנגן להתחיל, לאט. לא שמעתי? לא, אין לי רעיון. נכון, כי זה מאוד קשה, ויכול להיות שגם ההסבר שלי יהיה מצוץ מן האצבע הדידקטית שלי. אני לא יודע. ננסה. בלה, מה את אומרת?
אני אומרת שצריך להסתכל אצל יודלמרק. אז בלה, את נתת לי רעיון שלא חשבתי עליו, את עושה אפליקציה של מה שאמרנו לפני שהתחלנו לקרוא, אם זה לא יהיה טרחה גדולה מצידך, כשתהיה בספרייה, לא, זה לא טרחה, אני אסתכל. אז תקחי עמוד או שניים עם און, תצלמי לכולנו, אוקיי. ואנחנו נעשה עוד צעד קטן לאנושות הלומדת יידיש. ונקדיש עוד פעם איזשהו שיעור לאון פנגן. נתנאל, לא, אתה לא יכול כי אתה עוד לא יודע מה זה פנגן. מישהו יודע מה זה פנגן, שלמה? פנגן זה להתחיל. לא, הרי אמרנו שזה להתחיל, זה און פנגן. אני עכשיו מפרק את הפועל פנגן עם הפרפיקס און, ואני מנסה להסביר כיצד און משנה את פנגן. כדי לדעת מה זה פנגן, צריך לדעת מה זה פנגן לפני שאנחנו... דניאל, מה אתה אומר? אתה יודע פנגן ביידיש שלך? דניאל, אתה שומע? כשאומרים... כן, שומע. יש לי רעיון. כן, יאיר, מה? לתפוס, לא? פנגן זה לא לתפוס? לתפוס. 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 גם דניאל וגם יאיר מתקרבים מאוד למשמעות של הפועל פנגן, בלי ההון, שלמה, בלי ההון, פנגן. הם אמרו לתפוס. האמת שהתרגום המדויק זה לצוד, לצוד, נכון, לצוד. ברגע שאתה צד, אומרים דניאל ויאיר, אתה תופס. עכשיו, כאשר אנחנו מוסיפים לפועל לתפוס, פנגן, את הפרפיקס און, איך זה הופך את הפועל המלא ללהתחיל? מישהו יכול להסביר? בלה. מה מוסיף הפרפיקס און בדרך כלל? אני לא זוכרת. אוקיי. כל הכבוד על הסינסיריטי, את חוסכת לנו זמן. נתנאל, אתה היית תלמידי בעניין הפרפיקסים בחודשיים האחרונים בשיעורים פרטיים שלנו בימי רביעי, אבל המחברת שלך בבית ואתה לא, אז אולי אתה זוכר מה הפרפיקס און בדרך כלל יכול להוסיף לפועל. אתה לא חייב לזכור. מספיק. אני יכולה להציע מה שאני רואה במילון, אוקיי? יופי. תקדם אותנו בזמן, כן. יש לנו כמה אופציות. א', on without, ללא. לא, בלה, לא. רגע, נלך צעד, אל תמהרו. זה הלימוד הכי טוב לדעתי. on, without, זה כאשר on זה לא פרפיקס, אלא מילה עצמאית. אז זה לא בא בחשבון. הלאה. against. רגע, באיזה מילון את מסתכלת? אני מסתכלת במילון של מדם, שהוא לא, השאלה אם הם מסבירים איך מתפקד on כפרפיקס, לא כמילה עצמאית. לא, זה כתוב שזה פרפיקס, אוקיי? on without זה לא פרפיקס. לדעתי זה לא נכון. against זה נכון, לא, גם לא. זה כמילה עצמאית. למשל, הסבתא שלי, תקשיבו לי, אל תרוצו הלאה. יש לכם נטייה לרוץ לפני שגומרים להסביר נקודתית. בו בחבלי, הסבתא שלי,
האימא של האימא שלי, שאיתה גרתי בצעירותי בבית אחד, לפני שעליתי בגיל 19 לארץ. זאת אומרת, ספגתי ממנה את היידיש הליטאית. היא הייתה משתמשת באון, לא כפרפיקס, אלא כמילה בעלת משמעות, כן, עצמאית. והיא הייתה אומרת, איך שפר זיכרון, אני נשארת on vant against the wall. כן? זה לא on שפר, זה זיכרון שפר on vant, against the wall, כמילה עצמאית. מה עוד מצאת בלה? איפה יש פרפיקס שאנחנו מכירים? כי עד עכשיו זה הכל דברים שלדעתי לא לעניין שלנו, כן. אז אני חושבת שגם האחרים הם לא. אז אני מצטער, אבל מדם לא מודע לפרפיקסים. אחרת הם היו... זה מילון שבנוי על ויינרייך בעצם. כן, אבל ויינרייך נותן את הפרפיקסים באופן נפרד. כן? ולמישהו יש ויינרייך? חבל. אני אנסה לחפש. לא, בואי תעזבי, חבל לזמן. אז אני מסביר בעצמי. אוקיי. לגבי, אנחנו מדברים על איזה פועל? אונפנגל, כן? הפרפיקס און, ככה הסברתי לכם לפני 10 פגישות. המשמעות היותר שכיחה לדעתי, זה נכון שלאון יכול להיות עוד משמעויות כשמדביקים לפועל, אבל פה במקרה שלנו, המשמעות און, כן? מישהו יכול לתת לי לפני שאני מסביר פועל עם און? און קוכן. און קוכן. מה פירוש און קוקן ביידיש, בלה? און קוכן התכוונתי, קוכן. לא, אני אומר און קוקן. און קוקן? כן. להסתכל, להתבונן. כדי להסתכל, להתבונן, מספיק להגיד קוקן. קוקן, נכון. מה מוסיף האון? זה כל הבעיה פה. שלמה, יאיר, דניאל. להתמקד. איך? להתמקד. און קוקינג זה להסתכל ממש על משהו מסוים, און קוקינג. יפה, יאיר. און קוקינג, ברגע שאתה מסתכל הרבה, אז אתה מתמקד ואתה, כן? און, הפרפיקס און מתפקד הרבה פעמים, כעשיית פעולה חוזרת שוב ושוב. כן? ניתן עוד דוגמה. למשל, אונזוגן. מי יכול להגיד לי מה זה אונזוגן? זה להשיב כהלכה. לא. זה להבטיח, לא? זה צוזוגן. זה פרפיקס אחר. אוקיי. רבותיי, אתם, כל מי שלמד אי פעם יידיש כנראה לא לימדו אותו עד כמה שהפרפיקסים באופן עדין משנים את המשמעות של הפועל העיקרי. ואני מבין שעל זה אנחנו צריכים לעבוד כל זמן שאנחנו עובדים, כי זה כל אחד המקורות של העושר של השפה. אז מה במילון שזה להכריז או להעביר? נכון, להכריז גם כן, באיזה מילון? אותו אחד, המדם, מילון של מדם. לא, זה לא, לדעתי זה לא מספיק. עוד זוגן, למשל, ניקח דוגמה. ברגע שהמחבלים לצערנו עשו מה שעשו, וברגע שנפלו 11 אנשים במדינתנו
ללא עוול בכפם. באו מצה"ל לבשר למשפחה של אחד מהם שהוא נרצח. המשפט ביידיש, der Offizier, הקצין, der Offizier von Zahl ist gekommen zu der Mischpoche von dem arabischen Poliziamt. הקצין של צה"ל בא למשפחה של השוטר הערבי und hat angesagt, והוא הודיע או בישר, אז ist gefallen, שהוא נפל. Ansagen זה לבשר, להודיע בשורה בלתי צפויה. האון כאן מוסיף לפועל זוגן, זוגן זה להגיד משהו שהוא בבחינת בשורה או טובה או רעה. זאת אומרת, להגיד משהו מקיף ועוצמתי. עכשיו נעבור על פי אותו עיקרון, נראה אם זה פועל. פנגן, הרי אנחנו בפנגן. פנגן אמרנו זה לצוד או לתפוס. אונפנגן, לעשות פעולה באופן החלטי ופעולה חוזרת שהיא פעולה משמעותית. אונפנגן להתחיל. איך זה מתקשר? ברגע שאתה, זה הפירוש העממי שלי, ברגע שאתה מתחיל משהו, אתה מתחיל משהו שקודם לא היה, שקודם לא עשית. אתה מתחיל דבר שיש לו המשך, דבר שישפיע על משהו. זה איך שאני רואה, איך שפנגן הופך להתחיל באונפנגן. אם אני הצלחתי להסביר טוב, ואם לא, אנחנו ממשיכים. אני בכל זאת רוצה לומר, מה שאני זוכר זה ארוט גפנגט, זאת אומרת, הוא התחיל, כששני אנשים רבים, או שני ילדים רבים, אחד אומר, הוא התחיל, והשימוש היה, ככה אני זוכר, אולי אני זוכר לא נכון, ארוט גפנגן. שלמה, תשמע, מה שאתה אומר זה כבר פעם שנייה, שאתה מביא לנו דיבור ביידיש, בדיאלקט, ביידיש ששמעת בבית, ויכול להיות שאתה באמת צודק שככה דיברו, אבל אם, וזה ייתכן מאוד, אבל זה אומר לי שביידיש המדוברת אצלך, כנראה יידיש לא ג'אית, כמו שפעם הסברת, השמיטו את האון, אבל הפועל זה אונפנגן. כשיש יידיש מדוברת או כל שפה מדוברת, יש נטייה לשפשף, לקצר, כן? יכול להיות שבלודג', אם זה בא מלודג', שככה השתמשו בזה. אולי הזיכרון שלי פשוט בוגר. לא, הזיכרון שלך הוא מצוין, וכבר הייתה דוגמה, אני כבר לא זוכר מה אמרת, שגם כן היה בכיוון הזה, של לסרס, במרכאות, כן? מילה שלמה, ולפרק אותה לשני גורמים, להשתמש רק בגורם האחר. ביידיש
זאת תופעה ביידיש המדוברת מוכרת, כן? אפילו בעברית אומרים כי, היום במקום להגיד כן. רגע, דניאל, לא תפסתי. איך אומרים בעברית? הצעירים אומרים כי במקום להגיד כן, כי כן זה מעייף שיותר מדי להגיד כן, אז אומרים כי במקום כן. מקצרים כאילו את המילה. לא הבנתי את הדוגמה. אתם הבנתם? תגידו לי. כן. אני, בתור דובר הצעירים, אני יכול להגיד שבהחלט מקצרים, ובמקום להגיד כן, כף נון, אומרים כף עין. דניאל, מותר לשאול בן כמה אתה? אני בן 73. כמה? 73. אז יש לך נכדים, אתה שומע אותם מדברים, אני לא הכרתי את זה. בסדר. פעם אני הערתי לתלמידים שלי, מה זה הכי הזה? גם את שמעת. כן, אז הם אמרו לי, באנגלית אומרים yeah. פנטסטי. רבותיי, אני מודה שממרום גילי, מעבר ל-70, אני שייך לדור אחר, מעולם לא שמעתי את זה, כן? אבל דניאל צודק ובלה מחזקת, שגם בעברית יש נטייה בשפה המדוברת לקצר, ויכול להיות ששלמה בהחלט זוכר נכון, אבל אנחנו מדברים עכשיו על יידיש תקנית, ספרותית, ביידיש הכתובה לא תמצאו אף פעם, פנגן במובן של להתחיל, רק ביידיש דיאלקטית, ולכן און פנגן להתחיל. אני שכחתי כבר מי קורא. אפילו יש דוגמה לזה שמה שנכנס בצורה רשמית, כן? נראה לי, נגיד, ספלט זה אספלט. נכון, נופל. וזה כמו שהיום בצורה לא תקנית אומרים, אתה רוצה, כן? לא אתה רוצה, פשוט אתה רוצה. כן, אבל נתנאל, זה לא בדיוק אותה דוגמה, אתה יודע כן, למה? כן, אני יודע, אבל אולי זה גם בסוף תיכנס בצורה רשמית. כי אנחנו ביידיש הכתובה עושים קונטרקציות. זאת אומרת, יש מילה שממנה מורידים אות ואז כותבים גרש, ובמקום אס אז מוסיפים. אבל נכון, אבל אתה כן צודק שבדיבור, כן? לא אומרים אספלט, אלא אומרים ספלט. זה עוד דוגמה שמקצרים, כי בדיבור הנטייה היא תמיד למעין חיסכון. או isn't באנגלית, יש הרבה מאוד דברים. בסדר, תפסנו את העניין. מי קרא? איפה אנחנו? אני כבר התבלבלתי. שלמה קרא. שלמה קרא, אז שלמה, תמשיך מאיפה שעצרנו אותך. און פנגן, כן? Fangt sie an, kommen später und geht weg früher. תתרגם. השמש. השמש מתחילה. Fangt sie an, היא מתחילה, זאת אומרת, היא מגיעה מאוחר יותר, והיא נעלמת, או נעלמת מוקדם יותר. כן, והולכת מוקדם יותר. הלאה, שלמה, עוד משפט. ביז סקומט, התוג און, שלמה, אני לא מוותר לך. הנטייה שלך לקרוא ו' כאו בעברית זה לא ביידיש, ו' ביידיש זה הוא. תתחיל עוד פעם את המשפט. ביז סיקומט, התוג או און, לא כתוב און, און. התוג און, לא, סליחה, כתוב א' ו' נון, התוג און. סליחה, אז אני טעיתי בגלל שאני לא רואה את הטקסט, כן, ביסקום התוג, אז היית צריך לעצור, ביסקום התוג און, סליחה, ביסקום התוג און, כן? Und Sachen kriegt auf die Bank zu vermachen, die Fenster für die erste
Harbestige Winten. אוקיי. 2-3 מילים. בסיכות הקוד עד שמגיע היום. לא כתוב היום, כתוב אטום. אילו, רגע תשמע עד הסוף, אילו היה כתוב היום, היה צריך להיות כתוב דר טוב. פה כתוב ביז סקומט אטום. עד שמגיע יום, כן. הזקן קריך... לא הזקן, זקן זה בעברית, הזוקן, וזקן קריך תרויף, מזדחל. רגע, מהו הפועל שלמה? קריכן. לא, זה רק חצי פועל. קריכן הרויף. ומה שם הפועל כמילה אחת? שם הפועל. קריכן. כשאני אומר שם הפועל, אני מתכוון לאינפיניטיב. איך הצורה הכללית של אותו פועל. פה אתה קורא אותו בהטיה בגוף ראשון, שני, איך שם הפועל, באינפיניטיב. אני לא יודע. הפרפיקס צריך לבוא לפני הפועל, שלמה. הרויפקריכן. הרויפקריכן, נכון. הרויפקריכן. מה פירוש הפועל הרויפקריכן, שלמה? להזדחל כלפי מעלה. אז זה בדיוק העניין. קודם תרגמת מזדחל, מכיוון שהתעלמת מהרויף, מהפרפיקס. פרפיקסים לא קיימים לבד, הם מודבקים לפועל. והשם של הפועל נותן לנו את הצורה הכללית של הפועל. לכן אני אומר, מה שם הפועל? שם הפועל זה כשהפרפיקס מודבק בהתחלה, הרויפקריכן. עד שזקן זוחל למעלה, תמשיך לתרגם. מטפס. המחל דפנסטר כדי לסגור. רגע, מה אמרה בלה? לא שמעתי. מטפס. מטפס. הרויפקריכן מטפס. נכון. עד שזקן מטפס, פרמחן דפנסטר. לסגור את החלון. כדי לסגור את החלון, מכאן אנחנו למדים שהחלון בבית המדרש גבוהים, והוא צריך הרויפקריכן לעלות על משהו כדי להגיע לסגור אותו. הלאה. כבר דרשת הרבסטיקה וינטן, בגלל הרוח הרבסטיקה זה של החורף אולי. הרבסטיקה, בפני רוחות הסתיו הראשונות. כן. אני מקווה שאתם שמים לב להבדל שיש ביני כמי שמחויב ללמד לתנועה שלכם, שאתם כל הזמן רצים קדימה ואין לכם סבלנות להתמקד במה שאני רוצה להסביר. אנחנו לא רק מנתחים טקסטים, אנחנו גם לומדים את השפה. אז נא להתרכז, לשמוע את ההסברים הנקודתיים, כי בלי זה אתם תמיד תבינו באופן כללי ולא את המכניקה של כל מילה, מה היא תורמת במשפט. טוב, בלה, המשפט הבא. איפה אנחנו? פונקול שויפר. פונקול שויפר אונהייב, ראש חודש אלול, nehmt euch bloßen a kalter Wind in die alte, ausgetrocknete Beiner. עד פה. תחזרי על 2-3. Von Kol Schäufer, Onheib, Rosh Chodesh Elul,
כן. מכל השופר של תחילת ראש חודש אלול, יפה. כל השופר שמתחיל בראש חודש אלול, כן. נמת אויך בלוזן הקלטרווינט, עד פה. מתחילה גם לנשוב רוח קרה, כן. in die alte ausgetretene Beiner, בעצמות המיובשות הזקנות. עכשיו, בלה חייכה כשהיא קראה את זה, כן? למה חייכת בלה? כי הזכיר לי את עצמי בשבועיים האלה שהיה כל כך קר, שישבתי בבית עם 2 מעילים. יפה. כשיש הסקה, כן? כשהייתה הסקה. אז אתם שמים לב עד כמה שגרדה הוא סופר גדול, הוא לא סתם ממציא דברים, אלא מחכה את המציאות של זקנים בבית מדרש בסוף הקיץ, כאשר הם מחויבים לסגור חלונות, כי הרוח הקרה, כן, מטרידה את העצמות המיובשות שלהם. תמשיך. גם את העצמות המיובשות שלי. טוב, תמשיכי. כן. Und das Herz zittert von furchtigen Yom Hodin. יום הדין. יום הדין, אוקיי. תראו. והלב רועד מפני יום הדין הממשמש ובא, פורטיכן, לא, זה נכון? פורט זוהי מילה ביידיש ישנה, כן? פורט זה אימה, כן? אימת יום הדין, או יום הדין המעורר יראה ופחד. מה שיפה כאן אצל גרדה, שהרעד בעצמות נגרם לזקנים לא רק בגלל הרוחות של הסתיו, אלא אולי עוד יותר, הרעד שנגרם בגלל שחודש אלול מתחיל להזכיר להם את יום הכיפורים. העצמות רועדות אולי יותר מאימת יום הדין, מאשר מהקור של רוחות הסתיו. זה מה שאני הייתי אומר במשחק השחמט, תנועה גניאלית, כי הוא בהינף קולמוס אחד, הוא מסביר לנו תגובה פסיכופיזית של יהודים בווילנה, כשמתחיל חודש אלול לקראת יום הדין בראש השנה. לא כל סופר מסוגל בכתיבתו לשלב בסגנון שלו תיאור טבע עם תנועה פיזית רוחנית. אני כל שיעור אומר לכם, כשאנחנו קוראים את הסיפור הזה, אני מתפרץ ואומר, איזה גאון ספרותי. אני לא יודע אם אתם מסכימים אותי או לא, אבל אני כל הזמן מוצא דוגמאות שהן לא רק מראות איך גרדה יודע לצייר במילים. במשפט הזה שבלה קרא, אני הייתי אומר שהוא גם יודע לנגן במילים. הוא מרעיד לנו את הדמיון כיצד הגוף האנושי רועד לקראת ראש השנה ויום כיפור. מה הייתה אומרת בו בחבליה? אני מצטט את הסבתא שלי, שהיא הייתה מזכירה בחודש אלול, כשהייתה מדברת על ראש השנה המתקרב, היא הייתה אומרת דברים שגם אתם ודאי שמעתם,
שזה היה לקוח מתוך התרבות הפנימית היהודית. איך הייתי שומע בבית, כן? בחודש אלול. סבתא שלי הייתה מזכירה שלקראת ראש השנה ובראש השנה אפילו דג בנהר רועד מרוב פחד. מישהו שמע דבר כזה? לא. שלמה? יש בנוסח התפילה. כן. לא בדיוק ככה, אבל לפחות המלאכים אומרים, כן? ומלאכים מחפז ומכיל ורעדי יאחזון בכל העולם. נכון, חיל ורעדי יאחזון. נכון. לפני יום הדין הגדול והנורא, כן, ספר החיים, ספר המוות. אז זה עבר. אני כמעט בטוח שנתנאל צודק, שמהתפילה, כן, והרי שרים את זה, יש גם ניגון, זה עבר לתוך כל משפחה ומשפחה מבית הכנסת, וזה ידע כללי בין היהודים, שאפילו דג רועד במים ביום הכיפורים. והסבתא שלי הייתה מעין שופר לאותו ידע עממי, שזה ברור לא שלה, אלא של דורות של דוברי יידיש, כן. אוקיי. מי באמצע הקריאה, בלה? אני כן. תמשיך. Die zerknetschte Pennymer wären noch mehr zerknetscht und gekarbet, voll mit Haar. לא, רגע, לא כתוב גקרבט. Gekarbet. gekarbet. כן. Voll mit harte Wurzeln und Stechelkes wie abgekostete Lonkes. abgekostete Lonkes. כתוב גקוסטט כי קמץ א' אחרי... באמת? אוקיי. אובגקוסטט. גרדי יודע מה הוא אומר. לפני שבלה מתרגמת ומזכירה 2-3 מילים לצורך תרגום, אני אומר, אני מקבל כל פעם שוק אנפילקטי חיובי. ומה שבלה תתרגם עכשיו, גרדי מתגלה כצייר במילים, באופן שאני לא מכיר בספרות יידיש יכולת דומה. עכשיו בואו נראה. 2-3 מילים. שנייה אחת, אני מחפשת משהו. כן, תחפשי. ואם אני אמצא... כן, כן, בסדר. אני רואה את היוזמה העצמאית שלך כדי לתרגם. את חושבת שאת יודעת למצוא משמעות של מילה, כך אני מניח. אני מקווה, כן. כן, כן, זהו. אז צקנייצ'טה פנימר, הפנים המקומטות. יפה, ופה אני שואל, רבותיי, היה גרדה יכול לכתוב, התרגום נכון, אבל גרדה יכול לכתוב, די פנימר מתקנייצ'ן. מדברים על הפנים של הזקנים. הפנים עם קמטים. למה הוא אומר די צקנייצ'טה פנימר? בלה. זוהי הכרעה... זה סמיכות, זה סוג של סמיכות. כן, ואם זה סוג של סמיכות, האם יש פה שימוש בפרפיקס? צה. צה. מהו שם הפועל? שלמה, תשמע. מהו שם הפועל? אם זה פרפיקס לפועל, מה צריך להיות שם הפועל הכללי? צקנייצ'ן. צקנייצ'ן. איך היינו מתרגמים את הפועל צקנייצ'ן? לקמת. לקמת. לגרום לקמתים. עכשיו, פה זה שם תואר, זה לא פועל, זה שם תואר, צקנייצ'טה פנימר, פנים מקומתים. אז אני שואל, מי כימת את הפנים של הזקנים?
אז מה? אז מה? הקדוש ברוך הוא, אז מה? ובכן, דיצקנית שתי פנימר, הפנים המקומטים. בואי נראה מה קורה הלאה. ורן נוח מרצקנייצ'ט, תראו, נהיים יותר מקומטים, נעשים יותר מקומטים, כן? ונגקרבד. עכשיו, תראו. גקרבד אני רואה במילון פרוט. מטולטל או גלי. לא, רגע, את חיפשת, בלה. כן. כלל ברזל, לא מחפשים בשום מילון פועל עם פרטיציפ זמן עבר, עם הגה. הגה לא משחק כאן, במילונים לא שמים הטיה בזמן עבר. את צריכה לחפש את המילה קרב. חיפשתי קרבן ומצאתי משהו, מצאתי... לא קרבן, לא הפועל, אלא האם מצאת קרב. רק רגע אחד. שמצן. תכף, אם יש לכם סבלנות. יש לכולנו. עוד רגע. אנחנו מדברים על דרך איך לחפש במילון. אולי מישהו אחר מצא. יכול לחשוב שזה חרוט. נוטש, גרוב. כן, אני חושבת שאתה צודק. זה כמו תלם. המילה זה נוטש. כאשר יש לנו חומר, נגיד עץ, או אפילו ברזל, ועושים בו איזה לחץ ונוצר איזה גומה, זה הנוטש. אז כשגרדה אומר גקרפט, הפנים של הזקנים מקומטים ויש בהם חריצים. נוטשים. איך? חריצים, נכון, חריץ. הקרפ זה חריצים. הלאה בלה. פול מתהרטה וורצלן. כן. מלאים בשורשים קשים. כן, מה זה? מה מצייר פה גרד על הפנים של הזקנים? פנים מקומטים עם חריצים מלאי שורשים קשים. כמו אדמה. כמו מה? שדה. אולי הכוונה לעניצי זקן אולי עניצי זקן, אני כבר הרבה שנים לא מסתכל ולא רואה, אבל אנשים זקנים, הפנים לא חלקים. הרי מה זה כל הבוטוקס וכל הכירורגיה האסתטית, כן? של בעיקר נשים, אני מניח שגם גברים. אסור של הפנים לפי התרבות המערבית, אסור שהפנים לא יהיו חלקים. אסור שהפנים יהיו מקומטים, ויהיה בהם כל מיני כאילו חריצים, כן? וכמו שבלה אומרת, עם שורשים של זקן, זה לא חלק, זה לא אסתטי. הלאה בלה. פול מתהרטה וורצלן ושטחלקס אז מלאים בשורשים וקוצים. שטחלקס, זאת אומרת, מעין קוצים, שטחלקה זה קוצים. מה שבלה אומרת, כן? עניצי זקן, דברים שאינם פנים חלקים, הלאה. ואופגקוסטה לונקס. זה לא גקוסטה, זה אופגקוסטה, זה איתה אותי. אופגקוסטה, כן. אוקיי, אז אומר גרדה, שהפנים האלה של הזקנים שהוא מתאר זה אתה, הם כמו, עכשיו הוא עושה דימוי, אבי זה ככה מתחילים דימוי, כמו, איך נראים פני הזקנים, ואובגקוסטה לונקס. האם תוכלי לתרגם? זהו, שלונקס זה כמו שדות או אחו. גבעות נמוכות. גבעות, אבל מה זה אובגקוסטה? רגע, הוא משווה גרדי את פני הזקנים כגבעות נמוכות בשדה, אבל איך הגבעות האלה נראות? אובגקוסטה. איך היית מתרגמת אובגקוסטה? אז אני צריכה לחפש... קוסה.
לא, תחפשי קודם כל קוסה. אוקיי. במילון כדאי, טוב, אפשר גם אופקוסן, אבל קוסה קודם כל. להבין מהו הפועל העיקרי. זה קושן, הוא שולח אותי לקושן. כן, אבל קוסה כשם עצם, יש שיר עם, כן? In der Kose liegt die Maselbroche. La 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 la. זה שיר עם ידוע. אני לא מוצאת את זה. אוקיי, יאיר, מה אתה אומר? זה יכול להיות כוסת קלטת. לא הבנתי, מה זה קוסה? קלטת, קסטה. אני לא קולט את המילה. כן, לא מבינים מה אתה אומר, יאיר. קלטת, קוסת, זה קלטת, כאילו. פעם לא היה פטיפון, לא היה תקליטים, היה קלטת. מה זה המילה הזאת? לא, אבל זה לא מתאים. אתה מדבר על מילה בעברית? כן, קוסת. כמו קסטה. קסטה, כמו קסטה. לא, מה פתאום? לא. אני לא מוצאת, כי זה קוסן שלח אותי לקושן, ועכשיו זה כתוב לי מהו אימפרטיב. M-O-W אימפרטיב. טוב, בלה, חבל על הזמן. אז אני אגיד מיד. אני כן יודע. אני רק רוצה להפעיל אתכם, שתלמדו גם לחפש באופן עצמאי, אבל חבל על הזמן. קוסה. זה המגל של העיקר כשהוא בא לחתוך את התבואה. זה אותו מקל עם חצי לבנה סכין, כן, שבה חותכים את התבואה. אומרים מגל, נכון? אבל מגל עם ידית ארוכה. חרמש. חרמש, בדיוק. חרמש. עכשיו, אומר גרדה במה שבלה קראה, שפני הזקנים כפי שהוא צייר אותם במילים, נראים כמו אופגקוסטלונקס, כמו גבעות נמוכות בשדה שקצרו אותם, כן, שהחרמש עבר עליהם והוריד את התבואה. בסדר? קצורות בעצם. מה את אומרת? גבעות. קצורות, יפה, עזרת לנו. כן, גבעות נמוכות שהקציר עבר עליהם. עכשיו, קוסה אמרנו חרמש, אופ קוסן, הפועל, קוסן זה לקצור, לא, כן, קוסן זה לקצור, אופ קוסן, לקצור עד הסוף, לגמור, כן, לאסוף את התבואה באמצעות החרמש, ואז הגבעה נראית חלקה, אבל עדיין יש עניצים וסימנים שמשהו צמח שם. גרדה לא מפסיק לצייר במילים. וכשאני אמרתי לכם שהיום מצאתי שבפרויקט שלי של AYS, Animated Yiddish Literature, הסיפור של גרדה הזה הוא אידיאלי כדי לעשות ממנו סרט מצויר, גם לזה אני מתכוון. אני כמעט מתכוון לכל שורה בסיפור הזה. הכל ציור. אני אצחק עליך רגע, יחיאל, בסדר? את תצחקי עליי, אני שמח, תדעו לכם. זה מה שאמרת, כן? כן, כן, כן. אז רגע, אני אגיד, רגע, אתן לך לצחוק עליי. אבל אני רוצה להגיד למה שעושה אותי מאושר שאת רוצה לצחוק עליי. תראי, אני למדתי בימי חלדי, גם כתלמיד בסמינר למורים בבואנוס איירס, וגם בכל המקומות איפה שלמדתי, שכאשר תלמידים, ואתם יותר מתלמידים, אתם שותפים שלי בלימוד, אבל כאשר במצב לימודי, יוצא שתלמידים במרכאות צוחקים מהמורים שלהם,
זה תמיד סימן טוב. זה אומר שהתלמיד הפנים משהו מהשיטה הדידקטית של המורה. עכשיו נראה אם אני צודק. בואי תצחקי עליי ואני אספר את זה לכל העולם. לא, זה לא כזה, זה לא כל כך, זה לא משהו, פשוט כל אחד מהסיפורים שאנחנו קוראים, אתה אומר שאתה רואה בעיני רוחך איך זה הופך להיות סרט אנימציה. נכון חברים, או שאני מגבילה? בסדר, אני מקבל, אבל האם אני... לא, זה בסדר, זה בסדר. למה אני אומר את זה? מה אנחנו למדים על זה, על ספרות יידיש? כי ממה שאת אומרת ומה שאני אומר, אנחנו צריכים ללמוד, אם זה נכון רבותיי, ספרות יידיש, המסקנה תהיה, שספרות היא ספרות חזותית, שמתארת את אורחם ורבעם של יהודים בגלות, ולכן אני אעזר במה שבלה אמרה, היא קוראת לזה לצחוק עליי, אבל היא מצטטת אותי ואני מניח שזה די נכון. אני אשתמש בציטוט הזה שלה כשאני אפנה שוב לשר התרבות והספורט. אני אגיד לו שמתוך שאנחנו קוראים בלרן יידיש אונליין, הגענו למסקנה שספרות יידיש מתארת את אורחם ורבעם, את דרך חייהם של יהודים בדורות קודמים. ואין דרך טובה יותר להנציח עולם שאיננו, מאשר לעשות את זה בסרטים מצוירים. אז זה לא שאת צוחקת עליי, את מצטטת ואני חושב שזה גם נכון. אז מתוך שצחקנו, הגענו למסקנה רצינית ביותר. כן? עכשיו, למה אנחנו כולנו מדברים על זה? כי כשאני נאלץ לעזור לכם להבין טקסט ולתרגם אותו, אני נאלץ בעצמי לחפש מה הם תמונות הריאליות שעומדות מאחורי המילים של גראדה. ומכיוון שגראדה, ולא אני אומר את זה, מצייר במילים, זה עוד אספקט עד כמה שגראדה מנציח את יהדות מזרח אירופה דרך יהודי וילנה. מה שמעניין שדווקא הצעירים, כלומר שאגאל, מניקץ, דווקא ציירו דברים לא ריאליסטיים, אלא יותר סוריאליסט. נהדר מה שאתה אומר, נהדר מה שאתה אומר, וגראדה הוא הצייר הריאליסטי. לא, זהו, זה הקונטרסט שיש בין זה וזה. טוב, אתה תרשה לי לצטט אותך בכל מקום שאני אכתוב על זה? כן, כן. אוקיי, אבל אני רוצה יותר ממך. דניאל, רגע. מי מביא גאולה לעולם? המביא דברים בשם אומרם, כתוב במקורות. תעשה לי טובה, דניאל. יש לך אימייל שלי? כן, אני לא יודע, אבל בסדר, אני אבדוק. תשלח לי אימייל מה שאמרת, ותכתוב לי את השם המלא שלך, כן, איך כותבים יעקבי, אם אני זוכר נכון? כותבים גימל י' לא, אל תגיד לי, תכתוב לי באימייל מה שאמרת עכשיו, על שאגאל וציירים, ועל גראדה, ואני ללא ספק אצטט אותך, כן? ואם לבלה יהיה רגע פנאי, תעשה אותו דבר בזה מה שהיא אומרת לגבי מה שאני אומר, שכל סיפור וכולי, כי אני מתכונן לעשות משהו עם זה. אלה תובנות של הפגישות האינטראקטיביות שלי, שאני מאוד חשוב לי, התובנות האלה, כי זה דבר משותף של שנינו, זה לא אני המצאתי, כן?
אני מתכונן לכתוב על הדברים האלה. כן, אני אעשה את זה, אבל יופי, לא ציפיתי להיות כזה מפורסם. בסדר. מה אתה אומר? לא ציפיתי להיות כזה מפורסם, אבל בסדר. תאמין לי שלא אתה ולא אני ולא כל מי שאני אצטט נהיה מפורסמים. את כל מה שאנחנו עושים, אולי קוראים אדם אחד או שניים, כן? הפרסום לא חשוב, כמה שחשוב שאולי מישהו שעוסק בגרדה בדורות הבאים, ימצא טעם במה שאנחנו עושים, זה הכל, כן? טוב. רק רגע, אני רוצה בכל זאת לשאול משהו לגבי הציור במילים. רגע, שלמה, אני מגיב על מה שאתה רוצה לעשות. תבורך על זה שאתה שואל. אם נרבה בשאלות, אולי נגיע להבנות נוספות חשובות. שאל בני ונען, כן. המילים אפגקסטנה לנקס, לא, צריך להגיד את המילה קודם כל נכון. אופגקוסטנה לנקס, אופגקוסטנה לנקס. אין להם שום משמעות שלילית, בסך הכל גבעות קצורות שקצרו את הטבוע בהם. נכון ומדויק. לעומת זאת, כל הדברים שלפני כן, הצקנייטש וכל הוורד שלנו, הבנתי שלמה, אז מה השאלה שלך? השאלה מה תורם האופגסט לנקס, הגבעות הקצורות האלה, הם לא שליליות. הבנתי את השאלה. מי יכול לענות לפני שאני עונה? אני יכולה לראות מה שאמרתי קודם, שאולי הם לא מתגלחים באופן מסודר. יפה. והניצי הזקן שלהם הם נראים כמו גבעות שקצרו. כן, אבל שלמה אומר שזה שלילי. אני לא חושב שזה שלילי. שזה לא שלילי. הוא לא אומר שזה שלילי, הוא שאל מה התרומה של זה, כאילו מה זה תורם לסיפור. שלמה, זה מה שאתה שואל? אני שואל, הגבעות הקצורות זה לא דבר שלילי. אתה רואה גבעה שקצרו אותה, זה דבר יפה. מי אמר שזה שלילי? כי כל התיאורים שלפני כן, הקמטים של הזקנים... מי אמר שזה שלילי? אז הקמטים של הזקנים... מי אמר שזה שלילי? זקן שיש לו קמטים זה שלילי? זה הטבע. זה ציורי. זה ציורי. אנחנו לא אומרים על צייר שמצייר דברים לא לפי האסתטיקה של ימינו, שהוא צייר שלילי. הוא מצייר ריאליסט. אין בזה שום דבר שלילי. כשאתה במוזיאון מסתכל על ציור ריאליסטי, אתה אומר שזה שלילי? לא. אתה אומר שהצייר מממש מה שהוא רואה. דרך אגב, סליחה, אני שלחתי לטובה בוואטסאפ את המייל של רינת. את המייל של רינת, טוב, תודה רבה. אבל אני רוצה לגמור את הדיון עם שלמה, כי אני חושב ששלמה, יש לנו כאן מה לדבר, כי אתה מניח בשאלה שלך שצייר במילים, מצייר כאן אצל גרדה, דבר שלילי. כן, אני חושב שהתיאור של דיציקנייטי שפנימר ורן נוחמר... אבל למה זה שלילי, שלמה? זה תיאור מציאותי. המציאות, תשמע, אם אני נראה כאדם שלא מסוגל לראות, שאני עיוור, זה שלילי? לא. זה יכול להיות מצער, זה יכול להיות מצער שהזקנים, כן, מגדלים זקן, או יש להם קמטים, אבל זה לא שלילי, זו המציאות. המציאות איננה חיובית או שלילית, המציאות היא המציאות. אתה לא מסכים, שלמה?
אני מתקשה להסכים, אבל מילא, אני נמשיך הלאה, האמת אולי היא, אני אתם אבין באמת לא בהמשך. חייבים להסכים. רגע, לא ייתכן ששני אנשים מדברים ביחד. תגמור שלמה מה שאתה אומר, ואז בלה תגיב. אני אראה בהמשך. מה פתאום בן אדם מדבר על גבעות שקצרו אותם? זה נראה לי כאילו לא שייך לתיאור הכללי. בלה, אולי את יכולה לענות לפני שאני עולה לשלמה. מה שאמרתי. כי עכשיו שלמה מעלה שאלה ספרותית אחרת. עכשיו שלמה אומר שלהשוות פנים של זקנים לגבעות שהקציר הפך אותם למה שהם, זה לא נראה לו שייך לעניין. זאת אומרת, מה ששלמה מערער זה על הדימוי הספרותי של גרדה. פה שלמה מעורר שאלה ספרותית חמורה ביותר. מה תוכלי לענות לו על זה? ואז אני אענה לו. קודם כל אני רוצה לציין שכבר אנחנו עברנו את 7:30, אבל לגופו של עניין אני לא חושבת, כאילו השאלה למה התכוון המשורר. גרדה כתב לפי הדימויים שלו, שהפנים של הזקנים, כמו שאני מתארת לעצמי, בנוסף לקמטים שהוא מתאר, יש שם הניצי הזקן שלהם, שהם לא מסודרים כמו שהיום מסדרים הניצי זקן בשביל זקן מודרני ועכשווי, הם נראים כמו גבעות קצורות. אפשר, הדימוי הזה יכול למצוא חן, או שלא למצוא חן, אבל השאלה למה גרדה התכוון, זה הדימוי שלו. אוקיי, אפשר רגע להגיד את דעתי? כן, יאיר. אולי לא אסתטי, אבל לא שלילי. נכון. שלמה, אנחנו חייבים לגמור, אבל אני אומר, אני מסכים, הדיון לא נגמר, בפעם הבאה נמשיך אותו, כי אני רוצה לשמוע את תגובתך בפעם הבאה. מה שבלה אמרה, או מה שיאיר אמר, אני חותם על זה ומסכים לגמרי. אבל אתה עוד לא משתכנע, וזה חשוב לי, שנמשיך את הדיון איתך, מכיוון שזה לב ליבו של הניתוח הספרותי, ועד שאתה לא תשוחח איתנו על זה, אנחנו מפספסים את עיקר השיעור בספרות אצל גרדה. אז עכשיו אנחנו לא ניכנס לדיון כי עברנו את הזמן, אבל אני מודה לכולכם ובמיוחד לך על השאלה, כי עוררת פה שאלה גרעינית של ההבנה הספרותית, ובפעם הבאה ביום שני, תזכירו לי, אנחנו ננסה לסגור את העניין הזה. תודה רבה ולהתראות. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. תודה רבה. בבקשה.